המסע מעוור בכחול ובלבן, בלונדון הקרה איבדנו את הזמן, קודים נשברים, הנתונים רצים מהר, ג'ק קרטר נעלם, הוא לא מדבר. סינדיק ברונשטיין בונה את המלכודת בתוך מערכת שבורה, הוא מחפש נקודת אחיזה. דרקו המקלט השקט שבסערה, בתוך עולם של שקר, הוא האמת היחידה שנשארה. התוכנית די לה בוערת, הכל עומד לקרוס, אבל המגע שלו גורם לג'ק פשוט לנשום ללא איסור. ג'ף לא עוצר, השעון לא מחכה, האם המחיר של החופש הוא מה שהלב יבכה? הם רצים בתוך החושך, מחפשים